שלום לכולם, שמי עדן בר, משרד בר-לוי אדריכלים. המשרד שלנו עוסק הרבה מאוד גם בתחום של התחדשות עירונית, הן בתכנון ערים והן בתכנון בניינים, ונתבקשנו לתת פה הרצאה כ-15 דקות בנושא קצת יותר לעומק, איך באמת ניתן את הבעיה המורכבת הזאת להזיז, ממה היא מורכבת? ואיך ניתן למצוא לאתר מספר פתרונות עקרוניים שאיתם אפשר להתקדם. אפשר לומר שהכנס הזה הוא מאוד חשוב כי האזור הזה של ראשון ובת ים וחולון הוא בעצם שטח מאוד גדול ומאוד משמעותי, מאוד מאוכלס בגוש דן, ויש בו הרבה מאוד אפשרויות לבנייה של התחדשות עירונית, וזה כנראה הולך להיות העתיד כי קרקעות ריקות כבר לא יהיו. ואם יהיו קרקעות ריקות, כפי שאתם רואים, הן מיועדות למחיר למשתכן או לקבוצות ייעודיות של אנשים, בונים עיר כזאת לקבוצה כזאת, ובעצם זה פחות יהיה לאזרחים רגילים. ולכן זה בעצם העתיד של הקרקעות בישראל, אני חושב שרוב החברות גם מבינות את זה ומתחילות להתעסק בנושא. בכמה, בכמה מילים, למה תהליך פינוי-בינוי, דיברו על זה בפאנל הקודם, מקרטע ורוב הפרויקטים תקועים. כמעט כל הפרויקטים פינוי-בינוי בהתחדשות העירונית, זאת אחת הבעיות שאומרים 15 שנה, הם מעין מגה-פרויקטים. זה הופך להיות, דיברה האדריכלית הרשקוביץ', היא אמרה, יש 900 יחידות דיור לפינוי, זה המון. זה, זה יישוב חדש, זה עיר חדשה, זאת אומרת, זה לא בניין אחד או שניים, זה דבר מאוד מורכב בתוך רקמה קיימת. תראו למה דוגמה, אם אנחנו רואים פה את העיר, אז בתוך העיר אנחנו רואים בעצם, זה איזשהו מרקם קיים, המרקם הזה... מוכפל פי שניים במקום כמו תל אביב, בפינוי-בינוי, ובמקומות אחרים פי שלוש, במקומות אחרים פי ארבע, במקומות אחרים פי שבע, ואפילו יותר, כדי שייווצר הפינוי-בינוי. עכשיו, אתם רואים את הרקמה הקיימת, אתם רואים את מה שאמור לקרות בהתחדשות עירונית, ובעצם דבר כמעט בלתי, קשה מאוד לגשר עליו, וזאת בעצם אחת הבעיות הגדולות של ההתממשות, של המימוש הפיזי. מה ההשפעות על פינוי-בינוי? ההשפעה הראשונה זה הגודל. פרויקט בינוי-בינוי עצום אה, לעומת הסביבה שלו, הסביבה קיימת, הוא ענק. השני זה מורכבות תכנונית, תמיד יש את המורכבות התכנונית, איך להשתלב בתוך הרקמה. הנושא של השתלבות במערכת תכנונית, יש מערכת תכנונית אחת, פתאום בא משהו ענק, מוכפל פי חמש, פי שבע, ואי אפשר לעשות איתו כלום. אה, דימוי מקום, היה מקום נמוך, באים כל התושבים ואומרים, תשמעו, אתם בונים לי פה מפלצות, לא התכוונתי לגור בעיר כזאת, יש ב� היבט חברתי, יש היבטים חברתיים, יש מקומות עם מעט אנשים, הרבה אנשים, מה עושים עם, עם אנשים עניים, אנשים יותר עמידים, יש בעיה לחבר את זה. היבט תחבורתי, <חברתי> לא צריך להסביר לכם, הכל פקוק, ואז יוסיף עוד פי שבע. ורשויות, אתם יודעים שהרשויות בגוש דן הצפוף, היותר בגלעין, מדברות על פחות חניות לדירה. היום בתל אביב חניה אחת או פחות, יש ערים אפילו עם חצי מקום חניה לדירה שנותנים היום, אבל כל הערים האחרות מדברות על 1.5, 1.7, איך אפשר לעמוד בזה? נושא של היבט כלכלי הוא ברור, יש פה ריב ענק על הכסף, בכלל כל הנושא הזה, זה מביא לריבים ובעיות בתוך התושבים עצמם. שירותי ציבור, לא צריך לדבר על זה, בתי ספר, מעונות יום, גן ילדים, איך עושים את הדבר הזה, מוס, מוסדות אחרים. כל הבעיות האלה בעצם, כשחושבים על זה, יש פה פריסה גדולה של בעיות, שערים לא מסוגלות להתמודד איתן, קשה להן מאוד להתמודד, ולהביא אותן בעצם למיצוי. ולכן אנחנו ריכזנו פה, לצורך החשיבה שלכם המקצועית, וגם החשיבה היזמית, כמה דרכי התמודדות סיווגנו אותם, די פשוט, אבל כדי שזה יהיה לדעתי ברור. נושא אחד זה נושא של קרקעות השלמה. קרקעות השלמה היה, כולם דיברו על זה מקודם, זה היה יכול להיות הדבר הכי טוב, הכי טוב שיש. דיברו על בנק, דיברו על זה שנותנים בערים אחרות, אבל בעצם זה הכוח הכי גדול, הקרקעות הריקות במדינה, נותנים אותן לצורך השלמה. מה הבעיה? שבהתחדשות עירונית מדובר לתת רק עשרה אחוז מהקרקע. זאת אומרת, תיקחו עיר שיש לה, נגיד היא מקבלת עשרת אלפים יחידות דיור בהשלמה, אלף מתוך זה לפינוי-בינוי, קחו עיר כמו לוד, בעיר כמו לוד, כל מתחם צריך 500-600 יחידות להשלמה, ולכן בשני פרויקטים התחדשות עירונית כבר גמרו את כל, ה, את כל הרזרבה. זאת אומרת, זה לא בדיוק עובד, ויש את הצרכים האחרים, כמו שאמרנו, שקשה לחלק את זה. נושא של בקרקעות השלמה, זה הצבת הבעיה, אנחנו רואים פה פינוי-בינוי באיזשהו מקום, רוצים לבנות בו מעט. ולהשלים, זה מה שזה אומר, בשכונה החדשה, חלק מהשכונה החדשה שרוצים לבנות את הגבוה וכולי, היא תתן את, ה... היא תתן את הרקע. ואז בעצם יש בעיה לעשות את זה, כפי שאנחנו מבינים. אני רוצה את דוגמה חיובית דווקא, בפרויקטים, זה פרויקטים שאנחנו מבצעים עם התחדשות עירונית, עם עינת גנון, עמלו פה חזק מאוד לשחרר קרקע. וזה דברים שאפשרים, אבל זה רק, זה רק באמצעות של, של, של משרד השיכון של מדינת ישראל, שאפשר לייצר קרקעת השלמה גדולה עם המנהל ואפשר לכפות הרבה מאוד דברים, מה שיזם פרטי לא יכול לעשות, ולקחת שכונה כמו קריית משה ברחובות, ובעצם להפוך את הפרויקט לריאלי, ואני מתפלל שזה יצא. אבל זאת דוגמה שיזם פרטי לא יכול לעשות את זה, רק, אפילו ערים לא יכולים לעשות את זה, רק המדינה יכולה לקחת ולהשקיע את זה. וזו דוגמה, אני רוצה לתת כל עיר פה מתמודדת, זה יכול להיות הרצאה אחרת, עם מה כל עיר התמודדת. יש, יש מהשלושת הערים האלה יש עיר שיש לה קרקעות השלמה, יש אחת שאין לה. לדוגמה, בראשון לציון, שיש יחסית הרבה קרקעות, אז יש, חלקות השלמה כן מתאפשרות, זאת אומרת, יש דוגמאות חיוביות שמתחילות לקרות, אבל זה בקטנה. נושא שני, אז ראינו אחד זה קרקעות השלמה, מאוד קשה להשיג אותן. המדינה עוד לא התעשתה ונתנה, אומרת, רוב הקרקעות השלמה לפינוי-בינוי. נושא שני זה שיטת המגדלור. דרך אגב, שיטות האלה, אני מציע כל אחד שהוא עושה התחדשות עירונית, לבחון לאיזה קטגוריה זה נופל ולטפל דרך הקטגוריה הזאת. מה זה שיטת המגדלור? אני נותן דוגמה בפרויקט של גבעתיים. בגבעתיים אין קרקעות השלמה, גבעתיים ידוע, עיר, סגורה, צפופה ומוגדרת. שם יש פרויקט שאנחנו נותן דוגמה על דרך השלום. יש את דרך השלום, זאת אומרת, יש אור עקרוני מאוד גדול. גם יש לא רחוק ממנו את תחנת הרכבת, אנחנו יודעים בתל אביב, זה סמוך ממש, שהיא תחנת רכבת. אמנם הרכבת הקלה לא עוברת כל כך קרוב, אבל יש פה את הפוטנציאל. <coughs> סליחה. אם אנחנו לוקחים ומציבים פרויקט שנקרא מגדלור, מה המגדלור הזה בעצם עושה? הוא מקרין על הסביבה הקרובה שלו. עכשיו, מה היא הרצחה? היא הרצחה בעצם... את התוספת יחידות דיור, יכולה לשים במקום מסוים, אבל היא צריכה בתוך המקום הזה, היא תוכל לתת לך את זה אם אתה תיתן לה הרבה מאוד קרקעות ציבוריות, כדי לאפשר להתחדשות עירונית נוספת מסביבה. ובעצם אתה מייצר, במקום הנכון, אם אתה מאתר אותו, איזשהו מגדלור. זה אפשר לאתר בערים את המגדלורים, אני אתן עוד רגע בבת ים את האפשרות למשל. ואז יש הקרנה לסביבה. מה זה הקרנה לסביבה? נותן פה דוגמה. זאת שכונה שאנחנו מטפלים בה ב, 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 של 300 יחידות קיימות. אנחנו הגענו עם הצעה לקחת ועל דרך השלום לבנות בנייה מאוד גבוהה, בנייה ברמה מטרופולינית, כמו שתל אביב מדברת, 41 קומות ומעלה, לרכז כל הבנייה בחלק הצפוני, ואת כל שאר השטח לאפשר למוסדות אה, חינוך וקהילה. ומה זה מייצר? זה מייצר אפשרות לתמ"א 38 ופינוי-בינוי בקטן ברדיוס. מסביב לנושא הזה. זה, זה, זה בעצם נותן ל, לרשות את האפשרות להקרין, המגדלור הקרין הסביבה, וזה דוגמה לפרויקט. זה בעצם הנושא. דוגמה שאני יכולתי לראות מהערים הקרובות זה פינוי בינוי בהרצל של ציפור אדריכלים, שהייתה איזושהי התחלה, לא, עוד לא מספיק מוגברת. אני מציע פרויקטים כאלה, אם מאתרים אותם נכון, להגביר בהם את הזכויות בפרויקט ולאפשר עוד שחרור קרקע. Uh, uh, הנושא השלישי, אפשרות שלישית להתמודדות, זה מגה-תכנון למיקרו-בעיה, זה שיטה מספר שלוש. Uh, <coughs> אני אתן עוד דוגמה שאנחנו עושים, פה זה פחות חוכמה, באמת זה משרד השיכון, למרות שגם זה חוכמה, אבל שיש את המסגרת הגדולה ושל הכוח של האגף של, של עינת גנון, בעצם uh, אזור, אזור שלם, שהוא אזור של, בחדרה, של... Uh, של גבעת אולגה. עכשיו, בגבעת אולגה רוב השטח הוא בתים נמוכים ויש בנייה גבוהה לגובה. אה, אה, סליחה, ויש בנייה של ארבע קומות בכמה מתחמים. ובעצם כל, ה, כל האזור לא הולך לפינוי-בינוי, רק נקודתי. באו יזמים, ניסו לעשות ונתקלו בבעיה, באמת פנו, העירייה פנתה למשרד השיכון, כדי לייצר תמונה כוללת. ומה הכוח של התמונה הכוללת? מזהים מספר נקודות שרוצים להתפתח, <coughs> בודקים אותן לעומק, ובעצם מייצרים הליך רגיל. הליך רגיל זה ראייה כוללת, ככה צריך להיות, תכנון מוקדם, תוכניות מפורטות, רישוי ואישור. זאת אומרת שכל פרויקט, אחרי שעושים את המסגרת המתארית הכוללת, יכול להתקדם בתוך המסגרת הזאת, ככה זה קורה שם דרך אגב, זה רץ מהר. אבל מה קורה אם אין את משרד השיכון? אני מציע, אם זה פרויקט מספיק חשוב ומספיק כלכלי, לאותו לא יזם, לקחת ולייצר פתרון עצמי. זאת אומרת, לקחת ולייצר עם הרשות איזושהי תוכנית צל, תוכנית אב גדולה. באי של הרשות או באי עצמית שלו אפילו, אם יש לו מספיק כלכליות, ולייצר פתרון צל, פתרון מקביל, שבעצם אה, התוכנית המפורטת שהוא יבצע, היא תהיה ברקע יותר כולל. אה, נוס, זה, זה דוגמה לגבעת אולגה, בעצם נקודות ההתחדשות בתוך הרקמה הגדולה. אה, אני יכול לתת דוגמה זאת, אה, שכונת אלה בגיבורים בחולון, שמשרד פרחי צפריר בעצם עשה תמונה כוללת, ומתוך התמונה, מה? גם משרד השיכון, זה חלק מהשלושים. אז זה בעצם ראייה כוללת, ואתם רואים פה, זה כבר פרויקט שלישי, שבעצם משרד השיכון יוזם את זה ביחד עם הערים. אני גם חושב שאם אין את היזימה של משרד השיכון, מאוד יכול להיות שאותו יזם יכול, אמרתי לכם, לבצע את זה באיזושהי מסגרת יותר, נגיד, פשוטה, יותר עצמאית, אבל לייצר רקע כולל, ובתוכו לגזור את התוכנית שלו עם העירייה, כשהעירייה מעוניינת כמובן. הנושא האחרון, שהוא יכול להיות מעניין לדעתי, והוא מדבר על עתיד יותר רחוק, זה נושא של משק סגור. זה בעצם השיטה הרביעית. השיטה, מה זה משק סגור? אנחנו יודעים שבמצב קיים, החיים בעיר פחות או יותר מאוזנים. זאת אומרת, הגיעו למצב של מוסדות, של תנועה וכולי, יש איזשהו איזון, בוא נאמר, שחיים איתו ומקבלים אותו, בוא נקרא לזה אחרת. הפינוי-בינוי, תוספת המגורים בלבד, היא בעצם מייצרת, מפירה האיזון הזה. ובעצם הכבדה כלכלית על העיר, רמת שירות לתושב, זה ברור, הכבדה כלכלית, כי בונים, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל כל אזרח שמתווסף ל... כל תושב שמתווסף לעיר, עולה לה מספר אלפי שקלים בשנה, בין 5,000 ל-10,000, לעומת התעסוקה, שאם היא לא גדלה, היא לא יכולה לאזן את זה. זאת אומרת, זו אחת הבעיות של הערים בכלל, להכניס תושבים בלי להכניס תעסוקה במקביל. זו אחת הבעיות, ולכן גם ראשי ערים היום, Uh, אני יכול לומר על עיריית רמת גן למשל, שעכשיו תפצה את עצמה ומנסה, uh, אני, מהניסיון אישי אני אומר, מנסה uh, לחבר יזמים שעושים בנייה uh, של התחדשות עירונית, להוסיף תעסוקה בתוך המבנים, מדברים על זה. אז בעצם הכבדה לעיר, הפרת מאזנים קיימים, דרישות למוסדות ציבור, שטחים ירוקים ותשתיות, זאת אומרת כל הדברים האלה, עם כל פרויקט, מתחילים מזעזעים, את מהנדס העיר, רוצים לעשות, אבל אין להם את הפתרונות. ואז יש צורך באיזון כלכלי עירוני פנימי של התוכנית להתחדשות והפיכתה למשק סגור עצמאי. זה בעצם הצעה האחרונה, שאולי לקראת העתיד של שימושים מעורבים, אולי יכולה להיות הצעה הכי פרקטית. לא בכל המקומות, אבל בלא מעט מקומות. <coughs> מה זאת אומרת? כל פרויקט יכיל בעצמו, שהוא יכול להיות, שהוא במקום הנכון, יכיל בעצמו את הנושא של התעסוקה. את הנושא של המוסדות, זה לא חשוב להיות בסדר הזה, ומעליו את המגורים, זאת אומרת את המגורים הקיימים ואת התוספת שלהם. כך שהמוסדות שיהיו שם וה, והתעסוקה שתהיה שם, יאזנו את הפרויקט. אין בעיה להראות טבלת איזון כזאת שמראה שהפרויקט לא מכביד על הסביבה שלו. ניתן פה דוגמה של פתח תקווה, הצעה שהצענו, עדיין לא, לא מתקדמת, כי פתח תקווה עדיין בחשיבה על העיר לאיפה היא הולכת. למרות הפוסטים האלה, ובעצם ההצעה היא, זה, זה פרויקט שהוא מול, מול, אה, אה, מול הבית חולים, זה נמצא בעצם על ז'בוטינסקי, תחבורה אין בעיה, יש פה מתחת לפרויקט, יש פה שלושה בניינים, חניון תת-קרקעי מתחת לזה, כולל חניון ציבורי, קומת קרקע מסחרית, מעל זה שלוש קומות תעסוקה שיכולות לשרת מרפאות לבית חולים, מעל זה התוספת מגורים, שני גני ילדים על הגג, ובצד הזה יש בית ספר קיים, חיבור לבית ספר, ובתוך הפרויקט בנויות שש כיתות שמתחברות אל הבית ספר הקיים, והפרויקט הזה אפילו יכול לספק עודף. זאת אומרת, בהוכחה שלו הוא משק סגור. אני רואה בזה בעתיד, ובעתיד אני רואה בנושא הזה, פתרונות מאוד טובים וחשובים, ובעולם הם כבר נעשים מזמן, המשק הסגור הזה. תודה רבה לכם.